אני המלך. והוא לא נשמיך לקבל את זה. כל המדינה וכל הצהרים נשמיכים לקבל את זה שאני המלך. אני המלך, וכי גם צריכים לקבל את זה. אני המלך, וכולם צריכים לסעוד. כל השרים, וכולם צריכים לקבל את זה. זה דבר אמיתי, זה אני המלך. צריכים לקבל את זה כולם, שככה. אני המלך, כל השרים וכולם צריכים לקבל את זה. ככה יהיה. ככה יהיה, אני המלך וכולם צריכים לקבל את זה. ככה יהיה. ככה יהיה. אני המלך. ככה שכתוב באמת, אני אכתב. כן. וידיך אמרתי, מאפייר וקציר, בי משיר ואת כמעט. אז אני צריך להיות המשיח? כן. גם כשהיו משיח, יש גם גרשונים וימים ושנים.
הממשלה לא יודעים מי אני. אני אגיד לכם, אני נחמן מיומן. אני אודיע לכם מי אני. אני נחמן מאומן. אני אמרה